והנה תוכנית שמפעילה החברה למתנ"סים הקרויה ספייס, מרחב, ומטרתה צמצום פערי ההשכלה בקרב ילדי עולים מאתיופיה. התוכנית התברכת בהצלחה מרשימה. שלום לכם, לירון כרמלי, שלום לך, ושלום לך בת אל ולטי, שלום לך. שלום. שלום, שלום. אני מקווה שמבטא את השם בסדר? כן, ולטי. מצוין, מצוין, יופי. ובכן, באמת, ספרו לנו לימור קודם כל מה על התוכנית קצת. אוקיי. תוכנית ספייס היא תוכנית שמובאת על ידי הפרויקט הלאומי ליוצאי אתיופיה, על ידי, והיא מגייסת כספים מפדרציות, משרד הקליטה, ממשרד החינוך, ממשרד האוצר, מנציגות יוצאי אתיופיה בארץ ומהסוכנות היהודית. התוכנית, אני מייצגת את החברה למתנ"סים שמפעילה את התוכנית ב7 יישובים בארץ, ביניהם רמלה, לוד, גדרה, קריית מלאכי, קריית גת, כרמיאל, פרדס כץ. ובעצם המטרה שלנו היא לקדם את הילדים שיגיעו לתיכונים טובים, שיוצאים תעודת בגרות איכותית, יתקבלו במוסדות אקדמיים טובים וישתלבו בשוק העבודה. אני מבין שזה כבר קיים מ-2005 וכבר יש הצלחות רשומות. הצלחות מוכחות, נכון. אני יכולה לדבר, אני מפעילה את התוכנית ברמלה ובלוד, אני יכולה לדבר על ירידה של 66% ביציאה לפנימיות, על יציאה מבוקרת לתיכונים מקצועיים, ירידה של 50%, ירידה של 43% של נוער מנותק, עלייה של 27% בכניסה לתיכונים עיוניים, ירידה של 10% בנשירה מתיכונים עיוניים וגם עלייה של בערך 14% בזכאות לבגרות. נפלא, ואני מבין שבאמת זה לא כל רק עבודה קשה, אלא גם בילויים. בטח, גם בילויים. תשמע, אנחנו עובדים לא רק, חשוב לציין, זו תוכנית נורא הוליסטית. זה לא מתעסק רק בתגבור לימודי. אנחנו עובדים המון עם הקהילה, עובדים עם ההורים, עובדים על חיזוק של מיומנויות למידה, של כישורי חיים, עובדים על חיבור למורשת, חיזוק הזהות האישית של התלמידים, וחלק מזה זה גם פעילות חברתית, פעילות עצמתית, סדנאות למיניהם, אם זה סדנאות של עושר, מוטיבציה, אסטרטגיות למידה וכדומה. כן. אנחנו באמת עוטפים את התלמיד עם צוות של רכזים וצוות של מורים ומלווים אותם מכיתה ז' עד כיתה י"ב. נהדר, אז בואי נשאל את בת אל, איך את מבלה בתוכנית, מה שנקרא? כן, אני נקראת בוגרת של הפרויקט. אני 3 שנים הייתי בפרויקט, והפרויקט תרם בכל מיני תחומים. בתחום חברתי, מבחינת שהם לוקחים אותך לשיחות אישיות ומדברים איתך, וממש זה כמו משפחה, זה חום ואהבה. וזה מתחילת לימודים, שזה הבסיס של הפרויקט, שזה לקדם את הציונים ולהעלות לך את הממוצע, ויעזור לך להתקבל לתיכון עיוני. ושיהיה לך השכלה טובה ולהתקבל למקום טוב, שככה תוכל להמשיך ולהשקיע בעצמך, והם תומכים בך ודוחפים אותך ואומרים לך כמה שאתה יכול, וזו תמיכה ואמונה והרבה, באמת הרבה אהבה. מה הדבר העיקרי שאת הוצאת מהתוכנית הזאת? האספקט החברתי או האספקט העיוני, התיאורטי, הלימודים עצמם? אני חושבת שאני מהפרויקט הוצאתי את המיטב משתי הדברים. הביטחון העצמי שלי, גם הפרויקט מאוד עזר לי לעבוד עליו וממש להשקיע בו, ועם הלימודים אני העליתי את הממוצע שלי ב10%. מבחינת חברתית הם עזרו לי להשתתף, לדוגמה הייתי בתחרות של הנוער הנואם הצעיר בעיירה שלי ברמלה, ואני זכיתי במקום הראשון. וואו, כל הכבוד, קודם כל ברכות כמובן לזה. תודה רבה. אבל אני מבין שאת לא היחידה, נכון לירון? כלומר, את באמת הרבה סיפורים כאלה, נכון? כן, כן, יש הרבה הצלחות והרבה סיפורים. יש לנו תלמידים שנפלטו ממערכת החינוך והצלחנו להחזיר. יש לנו תלמידים שהיו המון קשיים בבית והצלחנו ככה לפנות אותם ללמידה. יש לנו המון הצלחות גם ברמה, אתם יודעים, לחזק, זה לא תמיד רק מספרים וציונים, זה גם לראות אותם יותר חזקים, יוצאים לחיים לא רק עם ציונים ולא רק עם תעודה, גם עם מיומנויות ועם כישורי חיים, ואחר כך משתלבים ומובילים בחברה. ואני חושבת שיש לנו באמת הרבה הצלחות. נהדר. אז הרבה ברכות, הנה סיפור חיובי מכל הבחינות, מה שנקרא. תודה רבה לכם. תודה רבה. תודה רבה.